גיסטו, זה הולך חזק. ברוך השם, ערב טוב לכם. פשוט מורנו ורבנו הרב יוסף, שאנחנו ידידים וחברים הרבה שנים, תלמיד חכם יקר וחשוב ביותר, אחד מהרבנים החשובים בבית הכנסת מוסיוף. ברוך השם, תודה לאל שאנחנו זכינו. שומע? יש היום בלי עין הרע קרוב ל-80 רבנים חכמי יעקב, שבלי עין הרע כולם תלמידי חכמים, צמרת הרבנים בארץ ובעולם של בני עדות המזרח. בוודאי ההיסטוריה של המקום הזה 130 שנה, השנה הזו זה 130 שנה, וכל גדולי עולם בפרט של הספרדים לימדו וגם התפללו פה. אומרים שהבן איש חי עליו השלום שבא לשכונה פעמיים, הרי הוא השתתף בבנייה של בית הכנסת שבישיבת שושנים לדוד, אז באותם ימים לא היו כל כך בתי כנסת באזורים האלה. עם השנים נבנו פה אולי איזה 100 בתי כנסת יש פה, נכון הרב אלחנן? אתה יליד המקום. הרב אלחנן היה ילד, היה הולך באלף, יש שם את העיגולים האלה שנמצאים על התיבה והם מסתובבים עד היום, והוא זוכר שכשהיה ילד קטן היה מסובב אותם. ופעם פגשתי אותו לפני אולי 15-20 שנה ב-2:30 בלילה, הראש שלו בתוך החלון והכל ככה חצי חשוך כזה. באתי אמרתי לו, מה אתה עושה פה? אתה תקוע כאן על יד החלון? אמר, אתה לא תבין את זה לעולם. המקום הזה והקדושה שלו, זה כל כך השפיע עליי בתור ילד, שאני לא יכול לעבור ליד מוסיוף ולא להכניס את הראש שלי אפילו באמצע הלילה דרך החלון לראות את הקדושה שיש באלף. א', תדעו לכם, כל הרבנים הכי חשובים שלנו למדו שם. אז בזמנו, למניינם, ב-1948, הלגיונרים האלה, עם מחשימם האלה של ירדן, נלחמו בזה, וקרה מה שקרה, כבשו את העיר העתיקה, ויחד עם זה נשרפה ישיבת פורת יוסף. עלתה באש, וגם כן כל הקהל שהיה שם בא לירושלים המערבית, וחלק נפלו בשבי, הרבה סיפורים. הבית של הרב רחביה מוסיוף, הנכד של הרב שלמה מוסיוף, שהוא היה נקרא שלמה מוסיוף עליו השלום, לפני 11-12 שנים, שתיבדו לחיים ארוכים, הוא הלך לבית עולמו, הוא עצמו נפל בשבי, הוא נלחם שם עם הפלמ"ח וכל זה, והוא נפל בשבי הוא בעצמו. המקום הזה מקום קדוש רבותיי. לא בגלל הרב שמעון, אנחנו מה אנחנו בכלל? הגדולים שהיו כאן, וגם הרב שלמה מוסיוף, שהיה מקובל גדול מאוד, חלק נכבד מהספרים שחוברו, אתה שומע חכם יוסף? ספרי קבלה, גם הלכה, באותם ימים, לפני יותר מ-100 שנה, 120, 130 שנה, אחרי שהוא בא מבוכרה, בא לכאן עשיר גדול, הוא בכסף שלו, קודם כל פתח את ישיבת נערות רחובות הנהר, וגם הוא עצמו היה חלק מהתלמידים, והוא היה אדם מאוד ענב. הרב שלמה מוסיוף מעולם לא הסכים לשבת במזרח, לא ישב אף פעם במזרח. אני יודע את זה, סיפרו לנו זקנים כבר לפני 50 שנה ויותר, היו מבקשים ממנו, לא, היה אומר זה לא בשבילי, אף פעם לא יושב במזרח, ותמיד היה בורח מהכבוד, ואף פעם לא התערב בעניין ניהול בית הכנסת. ההתערבות שלו הייתה יחידה, היה נותן לגבאים הקודמים, היה פה חכם אברהם כהן גם כן, ואתם לא יודע, אולי הזקנים עדיין זוכרים אותו מלפני מלחמת ששת הימים, אלחנן זוכר אותו בטח וכל זה, והיה איתו גם מול יוחאי ישראלוף, הם היו 40 שנה גבאים. אחר כך באו חכם בן ציון, כשהם שניהם נפטרו, שתיבדו לחיים ארוכים, חכם, טוב לדעת את ההיסטוריה של הבית כנסת, לדעת איפה אנחנו נמצאים בכלל. היה חכם בן ציון, עליו השלום, שהוא היה ירקן, אני הייתי ילד, הוא היה במקור ברוך, הייתי קונה ממנו שזיפים מיובשים ומשמישים. אחר כך כשהדוד שלו, חכם אברהם, נפטר, הוא נהיה גבאי יחד עם מי? עם הרב יצחק כרמלי. שניהם יחד שימשו בקודש 20 שנה, יחד עם הקודמים זה 60 שנה. והיה לפני כן הרב, היה יהודי, תימני, יצהרי ועוד, החזיקו את המקום הזה, ואף פעם הרב שלמה מוסיוף לא התערב. גם אם אתה זוכר, אלחנן, אם אתה זוכר, רחביה עצמו לא התערב. זה היה בא מתפלל כאילו אחד מן המניין, היו אנשים מאוד צנועים ובעלי ענווה. לכן האנשים האלה, איך שהם התנהגו, ואיך שהייתה הגישה שלהם, לא פטרונית וגם לא מתנשאת, הרגישו את עצמם שהם אפילו פחות מהקהל עצמו. לכן הברכה רדפה אחריהם, וזו ברכה
שהיא כמו אפונה קטנה שנזרקת באיזה גינה, ופתאום אתה רואה אחרי זה יערות שלמים. מאיפה יצא כל זה? רק מהצדקות שלהם, ברוך השם. שברוך השם היום יש כאן, אם תעשו חשבון, 130 שנה של תפילות, וכל יום אלפים, זה מיליונים, מיליארדים של אמנים, וברוך הוא ברוך שמו שנאמרו בכתלים של בתי הכנסת, ברוך השם. מקום קדוש. רגע אחת. בכל אופן, רבותיי, אחר כך אתה תשקיע אותי מהכסף, וזה לא טוב. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו היום בלי עין הרע 80 רבנים, ויש כאן הרבה משפחות גם כן, עם 10 ילדים, 5 ילדים, יש משפחה אחת בשמואל הנביא, בן פורת יוסף, 15 ילדים. עם כל העטר ולחמניה כל בוקר, מה יהיה בשביל הילד שלו? זה הרבה כסף, אנשים צריכים להתקיים בסופו של דבר. לכן המקום הזה זה לא רק תלפיות לתפילה, ללימוד תורה, גם יש פה המון צדקה וחסד. מי ששם לב, אני כמעט, כמעט ולא מעיר בכלל לעשרות האלה שבאים לכאן ואוספים פה כסף בית הכנסת מוסיוף. למדתי את זה ממרן הרב עובדיה עליו השלום, אני דיברתי איתו שניבדל לחיים ארוכים, וגם דיברתי עם הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום לפני הרב עובדיה. שניהם אמרו לי בפירוש, לכל אלה שאוספים כסף אנח להם, רק שמשקיעה לא יאספו כסף, ושאם יש קריאת שמע וזה לפי מה שההלכה אומרת, אבל להניח להם. וברוך השם הרבה אנשים פה שקשה להם, באמת קשה להם, נעזרים על ידי המקום הזה, ואנחנו שותקים, מחרישים, לא מדברים. למה? זה הפסק של מרן הרב עובדיה עליו השלום וחכם בן ציון, שתיבדו לחיים ארוכים והם צריך צדיקים לברכה. לכן רבותיי, המקום הזה זה לא מקום רגיל. אם אני אשב ואדבר פה, אני אומר לכם, עד ליל הסדר לא ייגמר. אני אומר לכם, כל כך הרבה יש מה לדבר ולספר על המקום הקדוש הזה, אירועים ומקרים, ומה אני אגיד לכם, ברוך השם. אני לא אומר זה מתוך חס ושלום, איזה יהירות, איזה רב, איזה רוח יתרה. לא, זה מציאות, זה האמת. זה הבית כנסת הזה, אין דבר כזה. הייתי הולך בארגנטינה, אתם יודעים איזה ארגנטינה? זה מי שמגיע לשם, זה הקצה של העולם, יכול ליפול לתוך החלב. סתם אני צוחק. כל כך המקום הזה מפורסם בעולם, וכל כך מיליונים של אנשים במשך השנים שומעים שיעורים. אני סיפרתי את זה כבר פעמיים, סיפרתי, אספר את זה עוד פעם, שאישה אחת התקשרה אליי מנס ציונה, כי הפנים פה חדשים. אישה אחת מנס ציונה התקשרה אליי, שלום אברהם, אמרתי לה כן. אומרת לי, אתה יודע מי אני? אמרתי לה לא. מספרת לי, אומרת לי שאני ובעלי, בעלה הוא רב, תלמיד חכם חשוב, אמרה לי, אנחנו הקמנו מין ערוץ כזה של כמו רדיו כזה, אתה שומע חכם יוסף, משדרים בארץ ובעולם. אתה יודע כמה בשנים האחרונות כמה הזינו לנו, כמה הקשיבו, כמה זה? אמרתי לה כמה? חשבתי, תגיד, אני יודע, 30, 50, 100, 200 אלף. אומרת מיליונים, כמה מיליונים של כניסות ויציאות. זה לא דבר רגיל, רבותיי. כמה היו בהר סיני? כמה? 600 אלף. אז במוסיוף כמה זה? בוא נגיד תוך שבוע אחד כמו שהיה בהר סיני במוסיוף. שומעים את זה אנשים בכל העולם, זה לא דבר רגיל. ובדרך כלל רוב רובם של אנשים בעולם, גם פה בארץ, אבל לא כמו בחוץ לארץ, אלה אנשים שקצת לפעמים רחוקים מתורה, אין להם איפה לשמוע. והמיקרופון הזה שהרבנים הצדיקים האלה, שהם עושים את העבודה, הם מנצחים על המלאכה, שהם מדברים, שומעים אותם בארץ ובעולם, ואנשים חוזרים בתשובה ומתחזקים, בפרט בימים כאלה. אנשים, אני צריך לספר לכם, כל אחד שומע חדשות, שומע זה כל יום, איך אנחנו מרגישים? אם יש משהו שזוקף את הקומה שלנו, זה היהדות שלנו, התורה שלנו, אין שום דבר אחר. לא כדורסל, לא כדורגל ולא נעליים. בסך הכל זה רק התורה שלנו הקדושה להבדיל. לכן רבותיי, והדבר הזה מתנגן פה, וזה כמו שירה. כמו איך שירת הבקשות של מוסיוף כל שבת, באים 200-300 איש בלי עין הרע, ובאים לכאן הרבה אנשים מתקרבים לתורה, אותו דבר שיעורי התורה. חוץ מהתפילות שיש כאן וכל הדברים האחרים שקיימים פה, שיעורי נשים וכל אלה של הרב יעקב לוגסי. לכן אני מבקש, רבותיי, אני רוצה להקריא כאן, ואני פונה מלב אל לב, ואני מבקש, רבותיי, מדובר ב-120-150 אלף שקל לפחות שצריך עכשיו לתת, לחלק את זה. ואני הייתי בזמנו נוסע, לפעמים הייתי פוגש את חכם יוסף בחוץ לארץ. אין את זה. מאז הקורונה עד עכשיו לא נסענו. אני לא נסעתי, לא הלכתי. כמו שאני יוצא מירושלים לכיוון תל אביב. זהו זה. לכן אני מבקש, רבותיי,
אתם אוהבים את המקום הזה, אין לי ספק שאתם אוהבים, בפרט אתם אלה שרואים אותי דרך המצלמה, דרך העדשה, שהדברים האלה יחלחלו באמת, שיכנסו לתוך הלב, וכל אחד ואחד יפתח לא רק את הלב, גם יפתח את הכיס שלו, ויכניס את היד עמוק בתוך הכיס, לחפש לא מתכות, לחפש איזה ניירות, משהו שהוא מעניין, לעזור למקום הזה. אתם לא עוזרים לי, אתם עוזרים לרב שמעון, אתם לא עוזרים, אתם עוזרים לעצמכם, שמחר ומחרתיים יהיה פה חשמל, יהיה פה ניקיון, יהיה פה הכל, ואתם שומעים את החכמים שלנו רבותיי. אל תהיו חכמים, כן, לא אומר חכם יוסף, שנינו עשירים ברוך השם, אבל אני אומר לכם, יש רבנים, אני לא רוצה להגיד שמות, שאני יודע אותם, בגלל התפקיד הזה שאני פה, יש רבנים, אתם רואים אותם עם פרק, פרק ארוך, כפתורים, כל כך יפי, באמת, כל כך אצילי, כן? וכובע המבוק על הראש וזה, והבטן ריקה, תאמינו לי, אני אומר לכם, יש כאלה, יש כאלה רבותיי, ויש להם ילדים ויש להם נכדים, והם צריכים לעשות את החג. אני אמרתי שפסח, כן? לא לזלזל בפורים חס ושלום, אבל פסח זה לא פורים. פורים מה אתה עושה? עושה שפם עם איזה משחת נעליים, לוקח לך איזה אקדח עם קפצונים, זה פורים, מה אתה צריך? תשמע רק מגילה ונגמר. זה המצווה, נכון או לא? פסח, חכם יוסף, כמה עולה הפסח? בגדים לילדים לפעמים, אני יודע מה, מצות, יין, הרבה דברים. לכן יש הרבה מאוד הוצאות, והאנשים האלה זקוקים לזה. אני רוצה להקריא פה את הפרטים, אני מבקש כל מי ששומע אותי, מי שיכול לעשות הוראת קבע, אני מדגיש, תבוא עליו ברכה גדולה מאוד. אשרה ואשרה חלקו מי ששותף של מוסיוף. אני אמרתי, מי ששותף של מוסיוף הוא שותף של רוטשילד, גם הוא עשיר, נהיה בעזרת השם. לכן אני רוצה לרבותיי לפרסם את הפרטים. הבית כנסת, זה חשבון עליו, זה נקרא בית כנסת מוסיוף. זה בית כנסת מוסיוף, וזה מתנהל בבנק הדואר. מספר החשבון זה 796-4946, בנק הדואר 796-4946, על שם בית כנסת מוסיוף. מספר הסניף 1, מספר הבנק 09. המספר טלפון של הרב שמעון מג'אן, השם ישמרו חיו ויזכהו, שאני כמה פעמים כבר אמרתי וחזרתי, שהוא עושה ברוך השם גדולות ונצורות לבית כנסת מוסיוף, יותר מ-20-25, פעם אני הייתי עושה את העבודה שלו, הייתי יושב פה כל היום, אני היה קשה לי מאוד, גם זה, גם לדאוג לדברים אחרים, הוא החליף אותי, הציל אותי בפירוש, והוא עושה את זה כל יום פה 7-8 שעות לכבודכם, הוא בא לכאן משרת אתכם, ובשום תמורה, כמה פעמים הבאתי לו משהו מכובד, צ'ק, קיפל את זה, נתן לי את זה ביד, אמר לו, אני את העולם הזה לא מוכר אותו. זה הרב שמעון מג'אן. לכן, אל תכבדו אותי, תכבדו את הרב שמעון, שהוא כל היום יחד איתכם. תתנו בעין תורה ביד ידי, ואתם יודעים כמה הוא שמח להסתובב בין החכמים, לחלק את הכסף. גם אני שמח שבאים למשרד וכל זה. לכן אני פרסמתי עכשיו את הפרטים האלה, וכל אחד ואחד ייקח את זה אל ליבו. אני אפרסם את הסם במספר טלפון שלי, אני אברהם כהן, 050-283-0001, 050-283-0001, והרב שמעון מג'אן, מספר שלו, 050-419-6662, 050-419-6662. אני קרא שאני בפעמים האחרונות דיברתי, וברוך השם אני לא רוצה, לא, אני מנוע מלדבר, ברוך השם מישהו מחוץ לארץ שמע אותי שדיברתי באנגלית, אתה שומע אותי הרב יוסף, אל תקנא, לא נקנות, וגם הוא השתתף איתנו בעין טובה ביד נדיבה, לכן זה חשוב, קנאת סופרים, כן, צודק כבודו, מחילה שלוקח מהזמן שלך הרב, אם אין קמח, מה אפי תורה. I like to say something to the people over the sea. This is Musayev Synagogue, this is the first center in the whole world of the Sfaradim. It becomes something like 130 years. The whole most the Chachamim, big Chachamim, like Chacham Ovadia Yosef, Zecher Tzadik, Kadosh Livracha, and also Chacham Ben Zion Abba Shaul Alav Shalom, Chacham Yitzhak Kaduri, most the Chachamim, the big Chachamim of the Sfaradim, pray here, study here, and teaching here, everything. This is the center of the Sfaradim. It's in the middle of Jerusalem, and it's 130 years. This place is 10 synagogues, something like 3,000 people day by day coming here to pray. And also we have something like 600 or 700 people day by day coming here
to study Torah from the older Hachamim. We have 80 Hachamim. The top of the Hachamim in Israel come to the Musay of all the months, all the year, to give classes. And this is a big something. If somebody wants to be a partner of Richard, big rich, like a Rothschild, everybody knows the Rothschild. When you want to like a partner, this is the moment. Because we now, before the Passover, and the Passover is a hag, is very, very expensive. So if somebody wants to be, Be'ezrat Hashem, with the big mitzvah, to support families, to support the Hachamim, this is the moment. So I want to give the number cellular of Rabbi Shimon Mijan. He is a gabbai of the classes. And you can write it. And after that, you can call me Rabbi Shimon Mijan and me, Avraham Cohen. Also, I want to say something about the Hacham Shimon that really is to be Vachshav. I want to say something also about the numbers of the... Shimon. No, אתה, לא, Hacham Yosef. מה אתה עושה? הוא עצמו תלמיד חכם, אם הרב נותן, מה נשאר לנו, איך אנחנו צריכים להתנגד? הוא אברך, תלמיד חכם. בכל אופן, רבותיי, so I want to say something about the numbers cellulars. One is the גבאי שמעון מיג'אן, the number is 050-419-6662. I repeat it, 050-419-6662. My name is אברהם כהן. I'm the gabbai of the place, 050-283-0001, 050-283-0001. Thanks to everybody and hold the berachot. Please, please, be careful about this place. It's a special place, Musayuf. It's not a regular like another institution. This place, all the world learning from this place. ואני רוצה להגיד לכם, thanks to everybody, אני רוצה להגיד לכם משהו, אני אמרתי את זה פעם שעברה, כדאי שחכם יוסף גם ישמע. הרבי ציון הבא שאול, מי שזוכר, חכם יעקב, שתיבדל לחיים ארוכים, היה נותן פה שיעור עשרות שנים באוהל רחל. אתה זוכר? היה חכם יעקב דואק הכהן, היה נותן שמה, וגם היה נותן באלף, וגם חכם מנחם מנשה, 40 שנה נתן פה שיעורי תורה, חכם מנחם מנשה, בעל הספרים של... אהבת חיים, ואחריו, כן, חכם בציון החליף אותו, את הרב, חכם מנשה, לא, חכם מנשה נתן את זה לחכם בציון, חכם בציון העביר לרב עובדיה עליו השלום, שהיה בגיל 13, בפעם הראשונה שהוא נתן שיעור זרקו עליו ביצים, לא יכלו לקבל את ההלכה ממנו, כי הם היו תלמידים של הבן איש חי, והוא היה אומר דברים הפוכים. אני שמעתי זה מהפה של שניהם בדלת, שהם נתנו את זה לפני 35-40 שנה. זה אחד השיעורים הראשונים שאני עשיתי, שהזמנתי את שניהם, יחד עם הרב יובל כהן, והם סיפרו איך, הוא סיפר חכם יעקב דואק הכהן גם כן, איך הוא העביר את השיעור למי? לחכם עובדיה. ואחר כך חכם עובדיה העביר לחכם בן ציון. עשרות שנים חכם בן ציון נותן שיעורים. פעם אחת בשבת אני זוכר, הוא נתן שיעור באוהל רחל, אתה שומע חכם שמעון? תזכור את זה פה בראש שלך, אתה גובה של בית כנסת מוסיוף. אמר לקהל, מי שיש לו ספק של גזל, זה היה לפני יום הכיפורים, ייתן את זה למוסיוף. אחד מהקהל, תמיד יש מי ששואל שאלות. אמר, למה למוסיוף? מה, חסר? פורת יוסף? עוד וזה? אמר לו, מוסיוף מתעסק עם כל העולם. מי שבא לירושלים מחוץ לארץ, אין לו הרבה זמן, קופץ למוסיוף, נהנה מהמקום. מי שחוצה מתל אביב, הולך לים המלח, והוא ממש ממהר, הוא חותך את ירושלים, נכנס למוסיוף וממשיך לים המלח. ככה זה. מוסיוף זה, איך אומרים, תה של, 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 של פיות. בכל אופן, אמר אז לכן, אם אתה נותן את זה למוסיוף, יכול להיות שזה לא האדם שאתה ממש גזלת אותו. אולי זה אח שלו, אולי זה אימא שלו, אולי זה אבא שלו, אולי זה בן דודה שלו. יעבור משם, ישמע שיעור, יעשה תפילה אחת, זה חוזר אליו הגזל. אם לא 100%, חוזר אליו, אתה מחזיר משהו לו לא ולמשפחה שלו. הוא ייהנה מזה אם הוא ישמע שהדוד שלו זכה להתפלל בה. לכן מוסיוף לכתחילה, מי שיש לו ספק, חס ושלום, כולם כשרים, אף אחד אפילו ספק אין לו. אבל למה אני מספר את זה? להמחיש שכל אחד ואחד יבין וידע מה המשקל הסגולי של המקום הזה. אני לא רוצה יותר מדי גם להאריך בדברים, כבר הארכתי גם ככה. השיעור של חכם, אה?
ביקש חכם שמעון מג'אן, הנה תשמעו בקולו, לא בקולי, אומר לי כל פעם תזכיר זכר מחצית השקל. נכון, אתה תומך באיזה כולל ביוקנעם, בחיפה, בבאר שבע, סלמת, הכל טוב, בסדר, 100%, כולם קדושים, אבל אתה פה אתה נהנה, תראו את כל התאורה, הניקיון, הסדר, כל מה שיש לכם, קריאה בתורה, הכל אתם נותנים, נותנים לעצמכם. לכן הרב שמעון שמסתובב, נתנו לו בעין טובה, ביד נדיבה, אתם לא נותנים לו, אתם נותנים את זה לעצמכם. השם ישמור אתכם, אני רק מבקש בכבוד הרב, שיעשה מי שברך, שברך את התורמים ואלה שיתרמו. כבוד הרב. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך כל הקהל הקדוש הזה, את אשר ישנו פה עמנו היום ואת אשר איננו פה עמנו היום. מי שרואה ומי ששומע. וכל מי שנותן, כל שקל, כמו שאמר רבי אברהם, זה נטו לצדקה. וזה חוזר אלינו, זה פשוט חוזר אלינו. כל אחד שיושב ולומד ושומע שיעור, נדמיין לעצמנו כמה תורה ספגו הקירות האלה. כמה תפילות, כמה אמן, כמה ברכו ברוך שמו, כמה ברכו. אנחנו שיושבים ועוסקים פה, סתם דינה של הכרת הטוב, גם צריך להשתתף ולתת. חוץ מזה שעניין של צדקה, יש לנו הכרת הטוב, תכף נלמד בעזרת השם מה איזה עניין של לב טוב, בעזרת השם, נעריך מזה, הקדוש ברוך הוא יברך, ישמור וינצור, ויעלה מעלה מעלה את כל מי שתורם, מי שזקוק לרפואה שלמה, מי שזקוק לשידוך, מי שיתרום גם כן בעזרת השם, מי שזקוק לזיווגים, לא, לבנים, לאנשים, לילדים, הקדוש ברוך הוא, בזכות זאת הצדקה, ימלא כל משאלות ליבם לטובה וימלא כל חסרונם, אמן. אמן. רק אני רוצה להגיד עוד דבר קטן שכאילו איפה זה, בקורונה היה פתוח פה, אתה זוכר? היו מכניסים אתכם מהצדדים, היו יושבים פה הרבנים, 70-80 אלף איש היו שומעים אותנו, יותר מכל יום רגיל, זה אחד, וגם איך קוראים לזה, אנחנו עכשיו נמצאים לפני הפסח, כל אחד ייקח את הדבר הזה, והשם ייתן לך ברכה עד בלידי אחר מוסף, תזכה לשנים רבות, נעמוד איתו. חזק וברוך. חזק וברוך, תצייה בעזרת השם, סובר. אולי קצת אסתם הנושא שחשבתי לדבר עליו, ואני אדבר מזה, התחלנו עם העניין של לב טוב, ואומר הרב, בסוף,